המוטיבציה הגיעה ממקום מוזר, הגיעה מפציעה. אני שירתי ביחידה מובחרת בצבא ונפצעתי בח'אן יונס. נזרקה לעבר ראשי אבן באינתיפאדה. ואני ביליתי חודשים בבית חולים. ודווקא שם, דווקא בשירות שלי בבית חולים, הרגשתי שהפתרון האבסולוטי הוא שלום. ראיתי מה קורה אם לא. מה זה פציעה, מה זה לשכב בבית חולים, מה זה פצועים. וככה השתחררתי מהצבא עם הרבה רצון לשלום. ואז שמעתי שמתחת לאף, בקיבוץ שאני חי בו, יש משורר שהוא נגר, שהוא קוראים לו פתחי קאסם, והוא גר בנצרת תחתית. והוא משורר פלסטיני. אז אני פניתי אליו, סיפרתי לו את הסיפור, ואז תוך כמה ימים הוא התקשר אליי, ויצא שיר, יצא שיר של דייג, שמדבר על אהבה ועל הים, שאחרי זה הפך לזמן סלאם. לילה אחד ניגנו, אני ניגנתי בכינור, ואמנון ישב לא רחוק ממני, אני לא כל כך זיהיתי אותו, לא ידעתי שזה הוא אפילו. וככה אני באיזשהו שלב קצת נח מהנגינה, אני מפסיק לנגן, ואני שומע מישהו מתייפח. זוכר את זה? כן. לא בוכה, מתייפח. אני אומר לו, מה קרה? הוא אומר, שמע, קראת לי את הנשמה. פעם ראשונה שמוזיקה הצליחה להביא בי בכי. הכינור, הוא ניגן משהו שהיה לי מאוד ערבי, והוא עשה לי משהו מאוד חזק. ואחרי שבכיתי ממש מהנגינה של יאיר במדבר, הבנתי שאיתו אני רוצה לעשות את השיר, והבנתי שהשיר הזה הוא שיר ערבי-יהודי. הדיסק יצא בדיוק בתקופה, בימים, שנחתם ההסכם בקהיר. יומיים לפני. יומיים, פשוט יומיים לפני. כך שהשיר ממש היה פסקול, היה פסקול של כל הסרט הזה. הגיעה זמרת פינית שקוראים לה אריה, אישה נהדרת, מקסימה. היא לא הכירה אותי, אבל היא שמעה עליי, היא גם לא הכירה את השיר. והיא אמרה שהיא יוזמת קונצרט שלום לציון שנה לחתימת הסכמי השלום באוסלו, והיא רוצה שנשתתף. ושנכתוב במיוחד שיר שלום. אמרתי לה, לא צריך לכתוב, יש. ונתתי לה את הדיסק ביד, זה היה בדיוק כמה, שבועיים או שלושה אחרי שהוא יצא. וזה אמרה טוב. My main motivation was to reach a human heart with things that the politicians maybe not always reach. That means the music and poetry. The music is the best bridge builder in between the cultures because it touches directly the human heart, and it is on the level of emotion that we can develop our spirit and the human mind. It goes very often, it is my personal opinion and experience, it goes through emotional experience, that you get these little touches of the sense of life that is bigger than you and your own little problems. And this is the moment where an artist can attack and change the world. ואז התחילה, אני רוצה שזה יהיה מקהלה ותביא איתך ילדים פלסטינים וילדים ישראלים ויחד תיסעו. אמרתי, אני מוכן לעשות הכל. אני לא נסעתי לקונצרט מכיוון שעקב הפציעה בראש נוצרה אצלי בעיה. ולא הייתה לי את הזכות לשיר את השיר שלי
במעמד כל כך מכובד, ושלחנו חבר, חבר יקר, שישיר את זה במקומי, את ירון. אבל זהו, חבל לי מאוד שלא שרתי את השיר הזה שמה. זה יכול לעשות לי המון. אבל כנראה שמקומי בארץ. אני יודע. בהתחלה הייתי צריך לדלג בין הישראלים לבין הפלסטינים. לא הצלחתי לחבר אותם כאן בארץ ביחד. הכל ממניעים פוליטיים. כנראה. אני חושב ששלום זה לא רק משהו פוליטי, זה לא רק חתימה על הסכם. זה להכיר זה את התרבות של זה. ולנסות להכיר אותה, לא, אפילו לא באופן שטחי. להכיר אותה, לקבל אותה, לשמוע אותה, להבין אותה, לאהוב אותה, אם אפשר. זמן הסלם, זמן הסלם. Which will be at the end in three voices. You will sing in Arabic, the Israeli choir will sing in Hebrew, another melody, and the Norwegian choir will sing in English, another melody. And it will be in three voices all together at the end. رحلة على النرويج. هاي الرحلة راح نطلع نحتفل فيها بمناسبة مرور ذكرى سنة لتوقيع في أوسلو لتوقيع بين الإسرائيليين والفلسطينيين اتفاقية سلام بين الإسرائيليين والفلسطينيين. وإحنا كتير مبسوطين لأننا طالعين راح نتعرف على ناس جداد شعب جديد ونقرأ أفكارهم ونعرف يعرفوا مين إحنا ونعرف مين هم. أنا طالعة مع أختي طبعاً على أوسلو على النرويج. أنا كتير متشوقة لأني راح أقابل أيضاً أطفال يهود وأطفال نرويجيين اللي بدي أتعرف عليهم وأعرفهم على أفكارنا ويعرفوني على أفكارهم نحوهم ويعني ونتعرف على أصدقاء جداد من اليهود اللي يعني دائماً كنا نتمنى إنه يصير بيننا وبينهم سلام. But when it will be peace, I will save. I may walk where I want. I will talk with anybody. I make what I like. I sing what I like. That this is peace. To feel in safe. Everybody like peace. רציתי להגיד שהרבה ממה שאני יוצר בעצם נוצר תוך כדי השהייה שלי פה, במדבר, במקום הזה. ואני חושב שגם השיר זמן הסלם, יש בו מעין אווירה מדברית, או מרחב מדברי, כל הנגינה הזאת בעוד. זה כזה מין משהו שמתמשך, שהוא ארוך, טקסים כזה. מין, הזמן במדבר לובש צורה אחרת. גם השלום לוקח את הזמן שלו. הוא לקח את הזמן שלו הרבה מאוד זמן. לא,
חלק מתהליך העבודה עם המקהלה הישראלית, פתאום עלה לי רעיון ללמד אותם שיר נוסף בערבית שקוראים לו קדוק אל מייס, שיר יפהפה שאני מאוד אוהב באופן אישי. הגרסה העברית של קדוק אל מייס זה בעצם בין נהר ופרט ונהר חידקל שביאלי כתב את המילים. אין לי ספק שדרך השירה אנחנו יכולים להגיע לכל מקום, לכל דבר ולכל מקום. אני הרגשתי איך, באיזה שמחה הם קיבלו את זה. באיזה שמחה הם קיבלו את השירה הזאת, ואני עוד רוצה להמשיך ולהעמיק בזה. זאת אומרת, אני מאוד אשמח אם נוכל להמשיך ולהעמיק בנושא הזה שנקרא שירה ערבית, שאין ספק שהיא עולם ומלואו. זה הרי סולמיות שונה, זה מנטליות שונה שצריך להכיר אותה, זה טקסטים הרבה פעמים שונים, ואני מאושרת על כך שנפל בחלקי להיות איתכם. היו לא מעט בעיות בקשר לקיומו של הקונצרט. קודם כל, בעיות שבאו מנורווגיה, אם בכלל הוא יתקיים, אם יש ספונסרים, אם יש מטוס שיסיע, שיטיס את כל 100 ילדים, זה לא דבר כל כך פשוט. בלית ברירה נאלצנו בעצם לשמור בסוד את מה שאנחנו עושים, כי התערבות עיתונאית בחזרות, בייחוד בצד הפלסטיני, הייתה יכולה לפוצץ הכל. אני חושב שבעצם ההרגשה הטובה שהרגשנו, גם עבדו וגם אני, זה כשישבנו שנינו במטוס, אחד ליד השני, ואמרנו, הנה, אנחנו נוסעים. זה אמיתי. כאילו להוציא אותם מפה, כדי שהפחד יתפוגג, כדי שהם ירגישו יותר ביטחון. אנחנו צריכים לנטרל את הפחד הזה, ולשבור אולי את ה... בוא נגיד, את החומה הזאת. Well, we think that the concert is a very good way to celebrate the one-year peace treaty between PLO and Israel. So we have decided to invite children as well, because we feel that children, they are going to build the future, our new society, and I think we have to start with children to build tolerance and help them getting to know each other. Peace is to have respect for each other's differences. And if you have respect for each other differences, whether it is religion, different ways of behavior, what kind of personality you are, then it is possible to build peace. And I think the peace treaty is built on such a respect between people. אני חושב שבעצם לילדים אין שום בעיה להתחבר אחד לשני, כי ילדים שוכחים מהר מאוד מקונפליקטים, אם לא מכניסים להם את זה לראש. כמובן שהימצאותם של הילדים הנורווגים עשתה את המלאכה הרבה יותר קלה, כיוון
הם, אין להם שום בעיה, אין להם, לא מרגישים שום רגשות נחיתות או עליונות, הם מתנהגים כמו ילדים באמת חופשיים, ובשבילם פלסטיני, ישראלי, זה בעצם אותו דבר, מה גם שהיה להם בטח מאוד קשה להבדיל. We said, inshallah, you begin time for peace. Yeah. When you say inshallah in time for peace, I begin Zaman Salaam. When I say inshallah in Zaman Salaam, she say Zaman Shes. Understand? Yeah. Hello, Ben Lechem, in Yerushalayim. Boker Tov. Sabah al Khair. Sabah al Khair. Had. Sweet name. This concert. Salaam, Shalom, Oslo. Shalom, Sabah. שיכלו לשיר ביחד, להיפגש ביחד, לפעול ביחד, ללא שנאה, ללא מלחמה, ללא דם. ואני חושב שבפרלמנט היפה הזה, בבוקר המעונן הזה, הם הפגינו את התקווה הגדולה ביותר שלנו. זובין מטה כל כך התלהב מהרעיון שהוא אישית צלצל אליי הביתה לסמר וביקש לשמוע פרטים. אני חושב שהוא פשוט היה נהדר, הוא גם הפגין חמימות ועזרה ואכפתיות לכל אורך הדרך. Try to do it once through. Don't forget the last bar, huh? Last bar is very slow. Inshallah. The last well, I can only say what joy it gives me, and I'm sure everyone who will see this tomorrow, this moving event, and especially, of course, with the children singing together. It's singing for the future. הפקה מוזיקלית נבנה בראש כזה שהוא הולך ממזרח ולאט לאט משלב את המערב בתוכו. המערב במקרה הזה אני מתכוון הרמוניה ואיזשהו אלמנטים רוקיסטי. Gave our touch to the music and they added something to it, you know, it was in a way, you know,
combination of two cultures, but at the same time, two cultures that have a lot of things in common. It was something exciting. And you know, it's for a year, we didn't have these meetings before the peace process gone. And now, look, and we are with the Israelis, our neighbors, who are doing a music jam. And besides, they are musicians, they are very wonderful guys, you know, and as Maha said, the music they like, we like. And this is the first year of the peace process going on, which we are celebrating today. And I hope the future will get much, much, much better life for both nations. Experience to share an international concert. Second, as Palestinian, as this festival concerns us directly, us and the Israelis, it shows the world how we are still going in the steps of peace. No matter the difficulties and the details, we are still in the peace process, and we are fully sure that we are going to do a good life for our children and your children. And we hope that it's an example for other nations who have conflicts in this world, that through negotiating and through talks, we can solve anything in this world and we'll make peace all over the world. הכלי הכי יפה של המזרח, הכי חשוב במזרח, במזרח התיכון. והכי אהוב במזרח זה כלי שמשותף גם ליהודים וגם לערבים. זה כלי שממנו התפתחה הגיטרה. אהוד נתן את הפתיחה. הכינור לקח את זה. הגיטרה סיימה את זה. הכי חשוב זה כבוד הדדי באמת. כמו שיש כבוד הדדי בשיר הזה, בין הכלים, בין מוזיקאים, צריך להיות. בין מוזיקאים, בין כלי מוזיקה, צריך להיות גם כבוד הדדי בין בני אדם. I believe not just music, but I think all art serves peace. I think all artists have a responsibility to use their art in the service of the betterment of humankind. And peace, which is so essential to our world, I think artists can play a very important role and have in the past played a very important role. And I hope we continue to do that. הסיפור שלנו הוא סיפור מאוד כואב. מתוך היכרות עם אמנון, אני הרגשתי שהסיכוי שהוא ייסע הולך ופוחת מיום ליום. בגלל שהוא פשוט הרגיש מאוד רע בתקופה האחרונה, ואז עלה במוחי הרעיון להכין את ירון סופר מראש לעובדה שאמנון לא יוכל לנסוע והוא ייסע איתנו וישיר את השיר. בשבוע האחרון ירון עבד מאוד קשה, גם להיות בחזרות, גם ללמוד את השיר, ובסוף הוא נסע איתנו ואמנון לצערי הרב לא נסע. Question that I'm instructed to ask you, gentlemen,
Can you please tell us if you have reached agreement on your new Oslo declaration tonight? It probably never happened before. It probably will never happen again that in the break of a peace concert, we sign the peace document. Yeah.